עכשיו אנחנו מעודדים מהתוצאות שהיה לנו במקרה הפשוט עם גוף קשיח אחד, ועכשיו אנחנו רוצים להרים עוד משקולת ולראות מה קורה עם שני גופים שקשורים אחד עם השני. ועכשיו נהיה יותר בעלי ניסיון ולא נעשה אינטגרלים, כי אנחנו כבר יודעים שבמקום לשים את כל המסה מפוזרת כמו שצריך, נשים אותה במרכז הכובד. אנחנו יודעים לאיזה כיוון זה המסה הזאת פועלת, ולכן יש לנו בעיה, כמו כאן, של שני מוטות, האורכים שלהם L1, L2, המשקל שלהם G1 גדול, G2 גדול, הוא פועל במרכז הכובד של כל אחד מהם. והזווית, או הזוויות שישנם פה, הם לא רק תטא 1, אלא תטא 1 ותטא 2. כמו שמצוירות כאן. וגם החלפתי קצת שיהיה יותר נוח, E2 ו-E1. ככה שיצא לי תמיד קוסינוס E1 ו... סינוס תטא E2. ועכשיו הכוח החיצוני שישנו פה זה, נניח המקרה שלנו, זה F2. עכשיו אני רוצה לדעת, בהינתן F2, מה יהיו הזוויות, תטא 1 ותטא 2. עכשיו כבר יש איזה ערעור פה. מה זאת אומרת תטא 1 ותטא 2? אני מפעיל רק F1, מה אתה רוצה ממני 2? אבל אם מסתכלים טוב, הבעיה הזאת דרגות החופש שלה, או הפרמטרים החופשיים שלה, זה באמת תטא 1 ותטא 2. כי זה יכול ללכת, זה יכול ללכת לבד, וזה יכול ללכת לבד גם כן. כל אחד מהם יכול להיות בנפרד. אז תטא 1, תטא 2 יכול להיות כלשהו, הן לא מאולצות. מי שמאולץ כאן זה המרחק בין זה וזה, המרחק בין זה וזה, המרחק בין זה וזה, המרחק בין זה וזה, אבל לא זוויות. זאת אומרת שלהבדיל מהבעיה הקודמת, ששם זו הייתה בעיה עם דרגת חופש אחת, יש לנו פה בעיה עם שתי דרגות חופש. מה זה אומר? זה אומר שהפונקציות שלנו, ה-X וכל אלה, כבר אנחנו מקבלים רושם שהפונקציות האלה יהיו תלויים בשני משתנים. תטא 1 ותטא 2. ואם יש פונקציות בשני משתנים, כבר האלגברה היא קצת יותר חזקה, מטריצות, כל מיני דברים כאלה. אבל אם אנחנו יודעים לעשות את זה בשניים, יכולים לעשות את זה ב-N. זה מה שיפה. בגלל זה לוקחים דוגמה עם שניים. עכשיו נפעיל את עקרון עבודה וירטואלית כדי למצוא מה תטא 1 ותטא 2, כך שהמבנה הזה יהיה בשיווי משקל.
בסדר? אז אם כך, מה המפתח הראשוני? מה הדבר הראשון שצריך לעשות שהולכים לפתור בעיה כזאת? זה למצוא את וקטורי המקום. לתאר את וקטורי המקום בעזרת המשתנים החופשיים שלך. או קוראים לזה בעזרת הקואורדינטות החופשיות. או בעזרת הקואורדינטות המוכללות. אתם במשך הקורסים, אתם, כל מישהו, כל אחד ישים לכם שם אחר. כן. שני הצירים, כאילו, ב-A ו-B, הם בעצם היוצאים, הם לא עושים? הצירים האלה, אלה צירים, מה האילוץ בהם? האילוץ בהם, בציר הזה, האילוץ הוא שהנקודה של הגוף הזה, זאת מוכרחה לנוע כמו הנקודה המתאימה בגוף השני. זה האילוץ. שני גופים, שאתה מכריח נקודה מסוימת פה ונקודה מסוימת פה, לנוע באותה תנועה. טוב, אז מה יש לנו אם זה A, B, ונרשום לשם ההכללה גם C. אז עכשיו, דבר ראשון, מה אני עושה? אני מזהה איזה כוחות אקטיביים יש פה. הכוחות האקטיביים זה G1, G2 ו-F2. זהו. אין יותר כוחות שיעשו עבודה וירטואלית. עכשיו, מכיוון שיש לי G1, G2 ו-F2, אני צריך למצוא, זה עובד בנקודה מסוימת, זה בנקודה אחרת, הנקודה הזאת נקרא לזה X של G1. הנקודה שזה פועל נקרא X של G2. והנקודה הזאת X של F2. וככה נוכל לעקוב אחרי כל הדרך. כן. נכון. אמנם זה סמנטי, אבל זה נכון. טוב. ואני יודע שאני צריך לרשום את זה, זה וזה, אבל בעזרת תטא 1 ותטא 2. בסדר? אז נתחיל. X של G1 שווה X של G1 זה L1 חלקי 2 סוגריים קוסינוס תטא 1 E1 ועוד סינוס תטא 1 E2. זהו. עוד פעם? כן, כן. הצפיפות היא קבועה לאורך, ואם הצפיפות משתנה, זה גם יוצא מרכז הכובד. קח את זה כתרגיל. תעשה את האינטגרל, ותראה שאתה יכול להחליף את כל המסה במסה אחת בנקודה של מרכז הכובד. עכשיו, הסיבה, בלי להיכנס לאלגברה, הסיבה היא שבאינטגרל, היה שם RDM. ואינטגרל של RDM זה בדיוק M כפול R של מרכז המס, מרכז הכובד. מצאנו את זה איפשהו באמצע הסמסטר. זו הייתה ההגדרה של מרכז כובד. מרכז כובד הוא המקום הגיאומטרי, ככה ש, אינטגרל RDV שווה R של מרכז הכובד, V. ככה מוגדר מרכז כובד. בסדר? אוקיי, אז אם ככה, XG1 זה זה,
וכבר אנחנו יודעים שאם נתון ה-X, אני יכול תמיד לגזור אותו דל X לדל משהו. מה זה X של G2? X של G2 זה L1 קוסינוס תטא 1, E1 פלוס. מה? לא, ה-X, ה-X הזה, ה-X הזה, זה, זה, אתם שאלתם משהו שאני שכחתי עליו. ה-X הזה תמיד צריך לכתב יחסית לנקודה נחה. כי אם הנקודה שיחסית אליה היא גם זזה והיא גם פונקציה של תטא, אז בטח ובטח זה לא יהיה נכון. בסדר? זאת אומרת, כל ה-X'ים האלה צריכים להיות, אתה צריך להחליט על ראשית מסוימת. והראשית היא פה, ב-A. זאת אומרת, אם כתבתי XG, זה תמיד יחסית לנקודה A. אבל אפשר לבחור נקודה אחרת, העיקר שתהיה במנוחה. אז L1 קוסינוס תטא E1 ועוד סינוס תטא 1 E2. זה הגעתי מכאן הנה. עכשיו אני צריך עוד ללכת מכאן הנה. כן? אז זה פלוס L2 חלקי 2 סוגריים קוסינוס תטא 2 E1 מינוס סינוס תטא 2 E2. ברגע שאתה הולך וקטורית, אתה צריך להגיע לנקודה מסוימת דרך נקודות אחרות, אין דבר קל מזה. אז יש לנו את X, G2. ועכשיו, X של הנקודה F2, או של הכוח F2. זה כמו X של G2, רק במקום L2 חלקי 2, רק L2. כן. אז לשם השלמות אני ארשום את זה, בסדר? L1, קוסינוס תטא 1, E1, ועוד סינוס תטא 1, E2, פלוס L2, קוסינוס תטא 2, E1, מינוס סינוס תטא 2, E2. עכשיו מה אני רואה? אני רואה, לפני שאני ממשיך עם זה, אני רואה את הדבר הבא. מה אני בעצם צריך לעשות? אני צריך לקחת, כדי להפעיל עקרון עבודה וירטואלית, אני צריך לעשות את הדבר הבא. לקחת, יש לי פה שלושה כוחות. כן? נקרא להם F'ים. ונסמן אותם באיזה I. וה-I הולך מ-1 עד 3. כן? שלושה כוחות. מה אני צריך לעשות? כל אחד מהם, אני צריך להכפיל אותו בעבודה הווירטואלית שהוא עושה. מהי העבודה הווירטואלית שהוא עושה? זה דלטה של המקום שלו. כמה הוא זז. אבל המקום שלו זה דלטה של X I. מי זה X I הזה? זה X של G1, X של G2 ו-X של F1 או F2. ואם היו עוד עוד, הייתי עושה עוד. הדבר הזה, סכום על I, לא משנה כמה כוחות יש, שווה 0. זה עקרון עבודה וירטואלית. אתם רואים שכשכותבים משהו כללי, הוא נראה סימטרי, הוא נראה פשוט. כל החוקים זה ככה. וכל התרגילים שאנחנו עושים, כן? המראה שלהם הוא מסובך. הוא מכוער קצת יחסית לזה. נכון?
ולמעשה, כל התרגילים שאנחנו פותרים, זה בעצם מחיאות כפיים לחוק. זהו. כמו מגרש, כן? שיש משהו יפה, גול יפה, כולם עושים. כל תרגיל כזה, זה עוד משהו, כן? זה מה שמאפיין, זה מה שמאפיין חוקים פיזיקליים. הם פשוטים, הם סימטריים, הם יפים. אוקיי. אז עכשיו, אין לנו בעיה עם ה-F הזה. נו. לקראת סוף הסמסטר, אני מרשה לעצמי קצת יותר. ה-F הזה, FI הזה, אנחנו יודעים מה הוא. הוא פשוט. זה או G1, שאנחנו יודעים אותו, או G2, או F2. זה קל. הבעיה היא מה זה? מה זה דלתא XI? כן? עכשיו, את ה-XI בעצמו יש לי. עכשיו אני צריך רק לחשב מה זה דלתא שלו. מה זה התזוזה, מה זה השינוי הווירטואלי של X? כן? ועכשיו, בהבדל ממה שהיה קודם, שהיה לי הרבה יותר קל לגזור מפני שה-X היה תלוי בפרמטר אחד ויחיד, פה יש שני פרמטרים. ומזה צריך, בשביל לעשות את זה, צריך מה שנקרא, לא יודע איך לקרוא לזה, to invoke, זה נקרא באנגלית, לשלוף החוצה את הידע שלנו מחדווה. באיזה נושא? בנושא של פונקציות מרובות משתנים. כי יש בו שני משתנים, כן? אז אם ככה, למשל, אנחנו יודעים שכל X, כל X מאלה, מהאיים האלה, הוא פונקציה של מי? של תטא 1 ותטא 2. ולכן, דלתא של X זה דלתא XI, זה דלתא XI לדלתא תטא 1, דלתא תטא 1, פלוס דל XI לדלתא תטא 2, דלתא תטא 2. זה לא שרשרת, שרשרת זה של. זה D של פונקציה מרובת משתנים. אז זה אנחנו יודעים, כן? זה מה שכתוב כאן, זה שילוב של אלגברה וקטורית, כי אנחנו מדברים בווקטורים, עם חדווה, כי אנחנו גוזרים את זה. זה טוב שאנחנו לוקחים ממקום אחר ומפעילים את זה. אז נרשום, מה זה דלתא X של G1? הנה הראשון פה. זה שווה. גזור אותו לפי תטא 1, אז אני שם אני גוזר, L1 חלקי 2, סוגריים, מינוס סינוס תטא, E1, פלוס קוסינוס תטא, E2, זה גזירה לפי תטא 1, על דל תטא 1, 1-1. פלוס, גזור אותו לפי דלתא תטא, לפי תטא 2, דלתא תטא 2. אבל מכיוון שהוא היחיד פה שתלוי רק בתטא 1, אז אם אני גוזר אותו לפי תטא 2, 0. 0 כפול דלתא תטא 2. אין תלות בתטא 2. דל X של G2.
כן, של G2, זה גזור לפי תטא 1, אז אנחנו רואים שהחלק, כן, גזור לפי תטא 1, אז זה מאוד דומה, אני רק, זה L1 פה, מינוס סינוס תטא 1, E1, פלוס קוסינוס תטא 1, E2, דלתא תטא 1, כן, פלוס, גזור לפי תטא 2, אז זה יהיה ככה, L2 חלקי 2, עכשיו יהיה מינוס סינוס תטא 2, E1, מינוס קוסינוס תטא 2, E2, דלתא תטא 2. ודל X של F2 שווה. ושוב יש איזה דמיון בין הקודם וזה, וההבדל היחיד הוא שהשתיים פה איננו. אז אני לשם השלמות אני ארשום את זה. L1 מינוס סינוס תטא 1 E1 קוסינוס תטא 1 E2 דלתא תטא 1 פלוס L2 מינוס סינוס תטא 2 E2 מינוס קוסינוס תטא 2 E2. כן, מה היה? איך? פה? זה? כן. כן. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות? לסכום. אבל לפני זה אני רק רוצה לרשום את הכוחות, הכוחות האלה, כן? כווקטורים. אז אני רושם. G1 זה, נקרא לזה ככה. נרשום את זה ככה, M1G, כן? בכיוון E1. G2 וקטור זה M2G E1. ו-F2 הכוח זה מינוס F E1. אחד. טוב, אני משתדל להקפיד שהאינדקסים למטה יהיו שמורים תמיד לקורדינטות. E1, E2, F1, F2. ולמעלה זה דגלים כאלה של שמות. עכשיו מה עושים? לוקחים את G1 הזה, מכפילים אותו דוט בדלתא הזה. אז בוא נרשום את זה אולי. G1 דוט דלתא X של G1 פלוס G2 דוט דלתא X של G2 פלוס F2 דוט דלתא X F2. זה שווה 0. זה עיקרון עבודה וירטואלית. אבל עכשיו שוב יש בעיה. מה הבעיה? זאת משוואה סקלרית אחת. אחת. כמה משתנים יש לי? שניים. אז איך אני אפתור את הבעיה? אז בואו נראה קודם כל מה קורה. מה, ת,
תהיה הצורה. אני הרי לא מתכונן עכשיו להעתיק עוד פעם ולעשות דוט וכל דברים. נכון, יש לי דלתא תטא 1 ודלתא תטא 2. אז בואו נראה קודם כל איזה צורה נקבל, בסדר? אם אני עושה דוט בזה ודוט בזה ודוט בזה, אתם תסכימו איתי שנקבל, כשעושים את הדוטים, קודם כל לא נקבל וקטורים, רק מספרים. אבל נקבל שתי קבוצות של סכומים. קבוצה אחת תוכפל בדלתא תטא 1. הרי אמרנו שכולם מוכפלים בסופו של דבר באיזה דלתא תטא, או אחד או שתיים. אז נקבץ אותם. פלוס עוד קבוצה בדלתא תטא 2. ועכשיו מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים ככה. כשהתחלנו את העיקרון של העבודה הווירטואלית, אמרנו שהעיקרון הזה נכון, כלומר, הדבר הזה נכון, זה עבור כל תזוזה וירטואלית. לא איזה משהו ספציפי. דלתא תטא 1 0, והשני לא 0 ומשהו אחר. לא. מה שתיתן לי, תמיד זה יתאפס. תמיד. אז אם תמיד יתאפס, אני יכול לבחור מה שאני רוצה. מה הכי נוח לי לבחור? פעם אחת אני בוחר זה 0, אז כל זה הולך, ואז מה שפה צריך את 0. ופעם אחת אני בוחר זה 0, אז כל זה הולך, ואז זה חייב את שווה 0. זאת אומרת שאם נקרא לזה איזה פונקציה שמכילה את תטא 1 ותטא 2, פונקציה מספר 1, וזה פונקציה שנייה שגם מכילה את תטא 1 ותטא 2, אז עכשיו אנחנו יכולים להגיד, כאשר מפעילים את עקרון העבודה הווירטואלית, גם זה צריך להיות שווה 0 וגם זה צריך להיות שווה 0. וזה נותן לי שתי משוואות בשני נלמים. מה היתרון פה? עכשיו היתרון מתחיל לבלוט. היתרון פה הוא שאם הייתי פותר את הבעיה הזאת עם סכום הכוחות וסכום מומנטים, הייתי צריך להכניס בפנים, פה, אתם רואים? פה זה מפעיל על זה כוח. והכוח הזה שמופעל פה, יש לו שני רכיבים. זה מפעיל על זה גם כוח. גם עליו יש שני רכיבים. זאת אומרת, בשביל לעשות, להפריד את המוט הזה, להוציא אותו החוצה, לעשות עליו סכום כוחות, סכום מומנטים שווה אפס, ולהפריד את הכוח, את המוט הזה החוצה, ולעשות גם עליו סכום מומנטים וסכום כוחות שווה אפס, ולפתור את הבעיה ככה, בפנים, בתוכו, היו ארבעה נעלמים שיכול שאתה רוצה לדעת אותם, אני לא אומר שלא. אבל אם השאלה הספציפית היא, מהו תטא 1 ותטא 2, כך שזה יהיה בשיווי משקל, ארבעת הנעלמים האלה, אתה לא צריך אותם. כן? היית מקבל סט הרבה יותר גדול של משוואות. הכוח שזה מפעיל על זה, והכוח שזה מפעיל על זה, או זה על זה. כל אחד מהם זה שני נעלמים. ככה, בשיטה הזאת, בעבודה וירטואלית, אתה פותר את מינימום המשוואות בשביל למצוא את הבעיה, את הפתרון. טוב, אז בזה פתרנו בעיה עם מספר דרגות חופש.
עכשיו, עבודה וירטואלית, גופים לא קשיחים. עד עכשיו הגבלנו את עצמנו לבעיות שבהם אמרנו שהגוף קשיח. זאת אומרת שתוך כדי התנועה, המרחק בין החלקיקים, תוך כדי התזוזה, בגלל שאתה מפעיל כוחות, המרחק בין החלקיקים לא משתנה. נכון. וזה, התוצאה של זה הייתה שלא לקחנו בחשבון, או כן, לא לקחנו בחשבון, אמרנו שזה אפס, את העבודה הווירטואלית שעושים הכוחות שאלמנט אחד מפעיל על השני, בפנים. זה יצא מהמשחק. ועכשיו היינו מעוניינים להכניס את זה פנימה. בסדר? מה זאת אומרת להכניס את זה פנימה? זאת אומרת שאם יש לי מוט ועליו פועלים כוחות, אם קודם הנחנו שהוא לא מתארך, אז עכשיו אנחנו כן נותנים לו להתארך. אז כמו שהתחלנו עם חלקיק אחד ושני חלקיקים קודם, נתחיל את זה גם כאן עם שני חלקיקים. הנה יש לי חלקיק A וחלקיק B, וכוח F B A וכוח F A B. כן. זה נכון, אבל אני צריך ביטוי בשביל זה. זה שווה אפס, מתוך זה הוצאת את הפתרון. עכשיו, אם אתה אומר שמה שמצאנו קודם שווה למשהו שאתה לא יודע, אין פתרון. אז אנחנו רוצים למצוא ביטוי לעבודה הווירטואלית של אותם כוחות פנימיים. זה היה נקרא. אז עכשיו אני לוקח שני חלקיקים. והחלקיקים האלה, תוך כדי העומס, זזים. אבל הם זזים ככה שהמרחק ביניהם כן משתנה. בסדר? ועכשיו, אם המרחק ביניהם כן משתנה, אז נתאר לעצמנו שהגוף הזה והזה כבר נמצא במצב שיווי משקל. הוא הגיע לשם. ואנחנו מסתכלים בחלקיקים האלה במצב שיווי משקל. ועכשיו אני רוצה לרשום פה את התזוזות הווירטואליות. זאת אומרת, לזה יש תזוזה וירטואלית דלתא U תזוזה B. בדיוק. התזוזה עכשיו היא בלי הגבלה. מה שהייתה קודם. ופה יהיה דלתא U A. ועכשיו אני רוצה לרשום את העבודה הווירטואלית של כל הכוחות, הזוג הזה, בזמן התזוזה הזאת, הווירטואלית. אז זה פשוט. רושמים, אני רושם דלתא, לא נקרא לזה בשם כי זה יבלבל אתכם. אז יהיה לנו F B A דוט דל U A פלוס FAB
dot del u b. זה, זאת העבודה הווירטואלית שעושים הכוחות האלה, אבל מי זה הכוחות האלה? אלה הכוחות בזמן שיווי משקל. והדלטה U הזה זה השינויים בתזוזות ממצב שיווי משקל. אבל השינויים האלה יכולים להיות כלשהם. קטנים, כלשהם. וזו העבודה הווירטואלית שעשו שני הכוחות האלה. אבל אנחנו יודעים שמכיוון ש-F הזה והזה זה ממצב שיווי משקל, ואנחנו יודעים שזה כוחות מרכזיים, אנחנו יודעים גם שבמצב שיווי משקל, אחד הוא מינוס של השני. ולכן אני יכול לכתוב את זה ככה. פה אני יכול לכתוב מינוס FB על A דוט דל U B. אבל אם זה נכון, אז אני יכול להוציא את FBA החוצה. אני ארשום F B A del U A מינוס del U B. אבל del U A מינוס del U B זה כמו del של U A מינוס U B. כי השינוי של סכום זה סכום השינויים. נכון? אבל דל U של A על B זה כמו מינוס דל U של B על A. למה עושים את זה? כי אני רוצה שזה יהיה עם אותם אינדקסים פה. אז זה יוצא F B A ומינוס דל U B על A. ופה יש דוט כמובן, שכחתי את זה. איך, איך? UB על A זה UB פחות UA, זה הכל. UB יחסית ל-UA. יחסית ל-A זה תמיד תחסיר אותו. המהירות של A יחסית למהירות של B, מה זה? UA פחות UB. זה כמה UB, כמה זה ש-B רואה את U מתרחק ממנו, כן? עכשיו, אחרי שמצאנו את זה, אני רוצה לסרטט את זה. זה התוצאה הסופית לשני חלקיקים. אבל הרי אנחנו לא רוצים נוסחה לשני חלקיקים. מי משתמש בזה? אנחנו רוצים נוסחה לגוף. אז איך לתרגם את העבודה הווירטואלית שעושים הכוחות הפנימיים לשני חלקיקים לעבודה הווירטואלית שעושים כל החלקיקים של הגוף, אחד על השני? זה מה שאנחנו צריכים למצוא. כן? אז מה אנחנו עושים? אנחנו עושים איזה משחק כזה דמיוני, ונסמן פה מין שורה כזו דמיונית, ושורה דמיונית פה, ובשורה הזאת ישבו עוד זוגות. נעשה חתונה המונית כזאת, כן? כמו בטיואן או באיזה מקום. אז הנה הם, זוגות, כל אחד עם החיצים שלו, כן? מי יודע מה יקרה בעוד שנה? איפה הם יהיו? ועכשיו אני אומר את הדבר הבא. ה-F הזה, פה, FBA או FAB, הוא כוח שאחראי
היחיד שישנו במרחב הזה, בקטע הזה. אז אני יכול להגיד שבאופן ממוצע זה כמו המאמץ פה, כפול הקטע הזה. נכון? זאת אומרת, אני יכול לקחת את הכוח הזה ולהגיד שהוא שווה למאמץ שפועל על החתיכה הזאת, ששם הוא אחראי לה, מאמץ, כפול אותו שטח, קטן. אז את זה אני יכול לכתוב כמו סיגמה ב-A כפול השטח שעליו הוא פועל, A. ודלטה UBA, מה זה דלטה UBA? אתם רואים שיש פה דוט. אז פה מה שנכנס זה רק ההיטל, רק ההיטל של דלטה UBA בכיוון הכוח הזה. ההיטלים אחרים לא חשובים. אבל כיוון הכוח הזה זה בדיוק הכיוון ביניהם. זאת אומרת ש... del UBA זה השינוי בהזזה, או ההבדל בהזזות, של שני אלה רק מוטלים על זה. זה לא אכפת לך. אבל מה זה ההפרש בהזזות פה, רק בהיטל הזה? מה זה ההפרש הזה? ההפרש הזה זה בדיוק ההתארכות הדמיונית, כן? אם היה פה מוט, אז זה ההתארכות ביניהם. נכון? בבקשה? עוד פעם? כן, אם זה מינוס. עכשיו, זאת אומרת שפה נכנס רק שינוי המרחק ביניהם. כן? אז אם דל UBA, אם ההיטל שלו זה ההתארכות, אבל אמרנו שההתארכות זה כמו העיבור, השינוי היחסית באורך, כפול האורך. אז את דל UBA אנחנו מכפילים בעיבור של הקטע BA, כי כאילו מוט דמיוני כזה, כפול האורך של המוט הדמיוני הזה BA. ופה יש מינוס. זה כמו אטומים. זה אטומים. ובהתחלה רשמנו זה, הדבר הזה, זה העבודה הווירטואלית של הכוחות ששניהם אחד מפעיל על השני. עכשיו רצינו לעבור מהעבודה רק של שני הכוחות האלה לעבודה של כל הגוף, של כל האטומים בגוף. אז סידרנו בדמיון את האטומים כאילו החתיכה הזאת נמצאת בכזה מין גביש כזה, ואת זה ראינו כמו איזה צילינדר כזה, שאם אני יודע מה קורה עליו, אחר כך אני מכפיל, ואני יודע מה קורה בכל הגוף. בסדר? אז עכשיו אמרנו שבתוך הצילינדר הזה יושבים רק שני אטומים. אז אני יכול לכתוב את הכוח הזה, כמו המאמץ, כפול השטח של הצילינדר. ואת זה אני יכול לכתוב, את השני, כמו עיבור כפול L. מה אני משיג מזה? סיגמה ואפסילון זה גדלים שלא תלויים בממדים. איפה הממד נכנס? בשטח ובאורך. אבל מה זה A כפול L? זה הנפח. נפח של מי? נפח של הגליל הזה. אז מה יוצא פה אני כותב, אני שכחתי לכתוב פה את דל. זה דל יו דל וי. מה יוצא? יוצא שהעבודה הווירטואלית של כל מה שנעשה בתוך הגליל הזה יוצאת שהיא שווה לסיגמה, למאמץ הזה שישנו פה בתוך הגליל, כפול השינוי בעיבור של הגליל.
כפול הנפח שלו. מה הייתה השאלה? מה כאשר, זה שאלה מצוינת, כי יש פה, עד עכשיו היינו רגילים שהגוף במנוחה, מפעילים עליו כוח, והוא משנה את הממדים שלו. ושינוי הממד זה היה בדיוק העיבור. נכון? עכשיו יש על זה משהו. אומרים לך ככה, תשמע, אין כוחות, הגוף במקום מסוים. מפעילים כוחות, הגוף הגיע לשיווי משקל. הגיע לשיווי משקל, העיבור שם הוא אפסילון. זהו. עכשיו אומרים, מי שם? מי שם תעשה זוזות וירטואליות. התזוזה הווירטואלית הזאת זה הדל. כלומר, הדל אפסילון זה ממצב שיווי המשקל, תוסיף עוד עיבור קטן. לכל הכיוונים הוא יכול. בבקשה? הוא לא זז באמת. נכון, אפשרות לזוז, בדיוק. בקיצור, זה, אם אתה לוקח את האלמנט הזה וקורא לו, שיש לו נפח DV, אז יוצא שהעבודה הווירטואלית שעושים הכוחות הפנימיים האלה, אחד על השני, יוצאת סיגמה דל אפסילון DV במינוס. ואם אתה אוסף אותה מכל הגוף, זה זה. עכשיו, איך להפעיל את זה, לפתור בעיה, זה ממש קרוב, אבל זה יהיה בשיעור הבא.